כן, שלום לכולם, חברים, וסרמן על הטרקטורון. אני רוצה, חברים, לומר לכם איפה מלון צ'יקה נמצא. אז חברים, אנחנו רגע נתמקם במלון צ'יקה. הרבה שאלו אותי איכן זה, אז עכשיו זאת התשובה. אז חברים, אתם יכולים לראות ממש פה. זה מלון צ'יקה, מי ששאל אותי. אחד המלונות פחות סבירים בשבילי, אבל כל אחד לפי הבחירה שלו. כמו שאתם רואים, חברים, הוא נמצא לב הטיילת של הסאני ביץ' בגרסה של הברים כאן, איפה שהנרגילות. זה מאוד קרוב לחוף הים, אפשר לראות את זה ממש פה. זה מלון צ'יקה, חבר'ה, הנה, עכשיו אתם רואים אותו הכי טוב. אנחנו נעשה גם תמונה, וגם הכל, מי ששאל אותי מה זה. אז זהו חברים, זה מלון הצ'יקה, נעשה עוד אחד תמונה. אז זה מלון הצ'יקה, חברים, גבירותיי ורבותיי. וסרמן מסקר לכם את הכל, מכל המקומות שהוא נמצא בהם, עם הטרקטורון שהוא כל כך אוהב. אז להתראות בינתיים, ביי.